עידן, יש לשיר שם? קיצוני. יש שם? דווקא. אין שם. זה בעיקרון עשיתי התערבות עם איזה ילדה שהיא אמרה שאני בחיים לא צריך לכתוב שיר אמרתי בטח שאני אצליח והנה. אוקיי. אני לא חושבת שאתה עשית. רגע, אבל מה השיר הזה עצמו? רגע, הוא יקרא את השיר. הרי שירים בשירים הבא מפואנטה. לא. רגע, זה לא משנה מה עידן התכוון או מה שהוא רצה לומר בשיר. מה השיר הזה עושה לך? זה גם... זה מה שחשוב. זה גם מעניין. אוקיי? תנסה לראות מה אתה מוצא בשיר הזה שמתחבר לחוויות שלך, לרגשות שלך. בסדר? כפיר. אחרי זה תשתף אותנו. לא בשאלה. טוב, אז תקרא את השיר. מי הדליק את המזגן? איזה חשוב. בשבילה כדורסל משחק עם הרגליים ובשבילה רוצים היחידים מהמים. היא הייתה כל כך יפה וכל כך מיוחדת. אלוהים פשוט עשה עבודה מושלמת. זה התחיל בקטן והפך לגדול. זה התחיל כתחביב והפך להיות הכל. אך! אותו רגש מתוק שהרגיש לחלום, לקח צעד אחורה, התרחק פתאום. באותה מהירות חזקה אהבה, נעלמה, מאחורי השאירה תחושה, ולאט אכזבה! רגל שהגלפה כולה! לא תתחת החלוש הכל עליך, עם עיניים ולראות במבט מיוחד. בשביל רק הנוסטלניה משחק עם הרגליים, בשביל הרוצחים, היו חושבים פעם מה היא הייתה כל כך יפה וכל כך מיוחדת. אלא היא פשוט עשה עבודה מושלמת, וקטן והפך לגדול, והפך להיות הכל. תודה לישמעאל ולחלום לקח צעד אחורה, ואותה חיילות שחזקה אהבה היא נעלמה ומאחורי השאירה. הוא שם, לאט אכזבה. אוקיי, מה עוד? אתה יכול להסביר את מה אתה בשבילה רוצחים היו חושבים פעמיים? וגם, זה כאילו, אני חושב שמתי שרוצח עושה משהו, הוא יכול לתכנן את זה הרבה זמן, אבל הוא לא מבין את המשמעות של מה שהוא עושה, כי לכל בן אדם יש עולם ומלואו. אוקיי. אני גם מעביר מסר אוניברסלי כלפי כל העולם. אתה משורר? לא. לא, אבל אני הסאונדמן. מה המותק? מה? למה אתה חושב? זה איזושהי נקודה של חוד. זה ירוק. שכמה שזה היה מסעיר מה מחטטו באף? ועד כדי כך כזה משמעותי, וזה הפך להיות כל כך חסר משמעות. תשתף כולה רגע. כמה שזה היה אותה אהבה גדולה גם בסופו של דבר שהגיע לאיזושהי אכזבה גדולה. באמת, השיר הזה הוא בעצם כאילו, אותה ידה שהיא כאילו חמשת כל הוא אחד. צריך להתחנף אליי, אתה יודע שהיא ככה הרבה זמן עד שנצלח לו. יש העיניים בלימוד, יש לה מבט מיוחד, תראו זה מבט. לקים לא נהיה לי עוד חלום של כל אחד נהיה לה אתה בטוח שבחנוך עם מה שאתה עושה? לא, אז זה שבא. בסדר? טוב, אני נראה לי סיימתי, אבל יש לי עוד משהו להקריא לכם. בספר מחזור של כיתה י"ב. זה לא עבר צנזורה? לא, זה לא לקחת אחריות. סתם, לא, תראו את זה שיר חדש שהוא כתב. זה סקיצה, זה עדיין לא גמור. אבל אני לא קשור. תקראו את זה ברור, שנבין. זה כיתת מחשבים, המקום בגלל... הפכתי לכלום, 3 שנים רק למדתי, כיתה של סרוגים, עושים רק שטויות, וכל המבחנים בכלל בלי טעויות. לירו סטלן, וני רקדן, ואני סטן, וני צמחנפן, וזעקן, ואורי פוטר, ובאו יוטיוב! פתח מחשבים, והיינו מוזר, עובדים כל היום, וגם כל מה... ניצה! לכודים מבחנים, ותמיד עם שיעורים, בגלל לפחד, פשוט חנונים, יד יחן, ושחר צוחקת, עומר משתולל, ודפנה כועסת. חשבתי גם מה... לא רוצה, אני פעם
בואי נעצרי את הצילומים. תחי את זה זהו, עד לפה קטן. כי זה נקרון היה בברינה, לא שומעים אף פעם. איזה אימפרוביזציה, יאללה. סתם פתאום מתחשק ללמוד היסטוריה, תמיד יש את Watch me love you. Watch me love you.